בוקר טוב עם ישראל, יום חמישי לסדר פרשת קורח ופרשת השבוע שלנו, פרשת קדש לי כל בכור פטר כל רחם. פרשת השבוע יש לנו את העניין של פדיון הבן. פדיון הבן, אך פרפדו תפדה את בכור האדם ואת בכור הבהמה תמיה תפדה, ופדיה מבן חודש תפדה וכולי. פדיון הבן. כמה אנשים צמאים וכמהים שיוולד להם בן ראשון. ולפדות אותו, לעשות לו ברית מילה ולעשות לו פדיון. כמה הדבר הזה גדול, עושים מצווה. ובאמת צריכים להבין באמת את העניין של פדיון הבן. הרי ההלכה אומרת שהכהן צריך לשאול את הכהן, צריך לשאול את אבי הבן, מה אתה רוצה יותר? האם אתה רוצה בפדיון בנך וחורך, או שאתה רוצה את הכסף? מה אתה רוצה יותר? אם אתה רוצה פדיון בנך וחורך, אז תביא לי כסף. אם לא, אז אני אקח את הילד ואתה תשאיר את הכסף אצלך. שמעתי פעם מהראש כולל שלנו, עליו השלום, ביהוד, הרב הראשי של יהוד, רב ניסן טורצ'ין, עליו השלום, שאמר נפלא. מה זה השאלה המוזרה הזאת שהכהן שואל את האבא? האם יש אדם בעולם שיאמר, כן, אני רוצה את הכסף ואני לא אוהב, וקח את הבן שלי? מי מבטר? אלא רמז יש כאן. במאי בעית פה, מה אתה רוצה יותר? במנחה ברחורך או בכסף? דברת הכהן רומז לאדם, הרי הילד הזה הוא בכור, הוא קדוש. רומז לאדם, תגיד לי, מה אתה רוצה יותר? בבן או בכסף? אתה רוצה את הבן? אז תשקיע בו שילמד תורה, תשקיע בו שיהיה תלמיד חכם וירא שמיים. אתה רוצה כסף? אתה רוצה שילד שלך יעשה כסף בחיים, שיעשה כבוד, מעמד, שררה? מה אתה רוצה? הכהן כביכול כוונה נסתרת יש כאן, שהכהן רוצה לרמוז לאבא, דע לך. מי שרוצה שהבן שלו יהיה תלמיד חכם, צריך לתת לו כל ימיו בראש את ההבנה שהעיקר בחיים זה לא כסף. העיקר בחיים זה אתה, הבן שלי. העיקר בחיים זה אתה לאן תגיע, זה אתה לאן תנסוק, לאן תעלה. כסף זה דבר צדדי. כסף לא נותן אושר בחיים. אבל התורה נותנת לאדם להיות מאושר ושמח בחלקו. כל מה שלא יהיה לו. ממעט ועם הרבה תמיד יהיה שמח. תמיד יהיה מאושר. וכמה, מה אנשים מחפשים בחיים שלהם? אושר. להיות מאושרים. אבל במקום של כסף בדרך כלל האושר איננו כי מרבה נכסים הרבה דאגה. לכן הכהן אומר לאבא, במה היא בעית פה, מה אתה רוצה יותר? תחשוב עכשיו, עכשיו שהילד שלך הזה בכור שהוא קדוש מרחם, תחשוב לשמור על הקדושה שלו, שבאמת יהיה צדיק ויהיה תלמיד חכם. הקדוש ברוך הוא יעזרנו שבאמת אנחנו נזכה להבין את ההבנה הגדולה הזאת. נגדל את בנינו, מנעוי ביניכם מן ההיגיון והושיבום בין ברכי תלמידי חכמים.